וידעת היום בשבות האל לבביך, כי אדוני הוא האלוהים בשמיים ממעל, ועל הארץ מתחת אין עוד. הרמח"ל הקדוש כותב, בדרך עץ החיים, הלא האדם רוב שנות ימיו עומד לחשוב חשבון עסקיו, עסקי הישע, ולמה לא ישים אל ליבו אפילו שעה אחת גם לזאת, לחשוב מחשבת ממש מהו ולמה בא לעולם, או מה מבקש ממנו מלך מלכי המלכים הקדוש ברוך הוא, ומה יהיה סוף כל ענייניו. באמת, אם נבקר את עצמנו נראה כי אין אנחנו מכירים את מהותנו ומטרת חיינו כלל. החיים שוטפים, עוברים, בלי שנבחין בכיוון ובמטרה. אין אנו נעצרים לחשוב לאן אנו נסחבים בזרם החיים. רבנו יונה בשער הראשון, בביאור החרטה כותב, והנה הבורא נפח באפי נשמת חיים, חכמת לב וטובת שכל, להכירו ולראה מלפניו, ולמשול בגוף וכל תולדותיו, כאשר המשילה על שאר בעלי חיים שאינם מדברים, מאשר יקרה בעיניו נכבדה, ואחרי אשר בעבור זאת נבראתי, ויהי בי הפך מזה, למה לי חיים? זאת אומרת, אומר הרמח"ל דברים ברורים, רבנו יונה, הוא אומר כך, כיוון שהבורא נפח באפנו נשמת חיים, שהיא חכמת לב, היא טובת שכל, כל זה בשביל שנכיר אותו, נראה מלפניו, נוכל למשול על הגוף ותולדותיו, כמו שהמשיל אותנו על בעלי החיים. כל זה מאשר יקרה ונכבדה בעיניו הנשמה שלנו. ומאחר שבעבור זה נברנו, ואם יקרה שחלילה נהיה להפך, אז למה לחיים? מחמיצים את המטרה? מהו אדם? אדם זה נשמת חיים. והקדוש ברוך הוא נטע בתוך גוף החומר דבר חי. נשמה נצחית חיה וקיימת לעד. זהו האדם. לשם מה בא לעולם? מה מבקש ממנו הקדוש ברוך הוא? זה הדבר הראשון שחייב אדם להכיר, שיש בורא שיצר יש מאין. שום דבר לא נעשה מעצמו. יברא לו אדם בשכלו עניין זה בבהירות, כי הקדוש ברוך הוא מחויב המציאות הוא, והתבונן בנפלאות הבריאה. השמיים מספרים כבוד אל, ומעשה ידיו מגיד הרקיע. הנהגתו של הבורא מורגשת על כל צעד ושעל, אבל צריך לפקוח עיניים שכליות, לראות את האמת הפשוטה הזו. בלי התבוננות חי האדם עם מבט חיים מגושם. הוא מייחס כל מעשה ותופעה למקרים וכוחות עצמיים. לשם כך, נפח הקדוש ברוך הוא את הנשמה בתוך הגוף, כדי שידע האדם ויודה לאלוהיו שבראו. בלעדי הנשמה לא היה מכיר אדם את בוראו. העניין להכירו אינו קל, כי אנו נמצאים בעולם של שקר. מבט העין, כל החושים, מטעים אותנו לחשוב ההפך מהמציאות האמיתית. רואים מקרים ומאורעות בבריאה, וחושבים שזה מקרה בלי מטרה מסוימת. אולם האמת היא שכל הבריאה כולה, בששת אלפי השנים, על כל מקרה ומאורעותיה השונים, כולם השתלשלות אחת של עניין אחד שלם, שבא במקום המצב שהיה צריך להיות אילולי חטא האדם הראשון. בכל מקרה ומקרה שקרה בששת אלפים שנה, משמש חוליה בשרשרת אחת שלמה ומתוכננת בדיוק נפלא. כמו שעונים.
שיש בהם גלגלי שיניים רבים, אם נראה כל אחד ואחד מהם בנפרד, לא נבין מה הקשר ומה תכליתם. אבל כשמרכיבים אותם היום בתוך השעונים השקופים האלה שרואים את התוך, אז רואים את המנגנון, איך כל דבר ודבר מחובר, ובסוף זה מפעיל את השעון להורות לנו את השעה הנכונה. וזה יכול להיות מורכב ממאות חלקים. כך אלפי שנים, כל המאורעות שהיו, הכל זה חטיבה אחת, מכוון אחד, תכלית אחת, לתקן את מה שקלקל אדם הראשון בחטא אחד. האדם הוא צר אופק, אינו מבין דבר מתוך דבר, לא מוצא את הקשר המשלים שבמאורעות הבריאה בכל הזמנים. בעניין הזה, מי שלמד קצת יודע, מי שאומר דרשה ארוכה בתוך הדברים, הוא מקשה מספר קושיות. כל קושיה נראית בפני עצמה כדבר בפני עצמו. אבל כשהוא משלים את דבריו ומיישב את כל הקושיות, מתגלה כל הדרשה בבניין נפלא, נהדר, וכל הקושיות מותאמות זו לזו, אבל מי שלא יחכה לסופם של דברים, לא יכיר בהתאמת הקושיות לעניין כולו. כך בבריאה, אדם רואה דברים בלתי מובנים, אינו מבין את תכליתם ומטרתם. לכאורה, סתם ניתן דוגמה, כל המלחמות בעולם, נראה שזה כאילו אין פה שום מכוון. בלוב זה סיבה אחרת, בעיראק זה היה סדאם, במצרים זה היה מובארק, אחר כך זה נהיה כך ונהיה כך, ובכל מקום בעולם, סוריה, רוסיה, כל מקום המלחמות לכאורה מקומיות ואינן קשורות וכו' וכו'. אבל הכל יש לו מכוון אחד, להגיע לגוג ומגוג. זה יהיה התכלית בסוף שתביא את התכלית לכל התכליות. אבל זה רק דוגמה קטנה. במבט כללי על שלמות הבריאה ותכליתה מוצאים עד כמה כל דבר ודבר משמש חלק משלמות תכלית הבריאה. העניין הזה מתגלה לנו במגילת אסתר, שמלמד אותנו לקשר סיבות ולהסתכל במבט יותר רחוק, יותר אמיתי, ולמצוא את הקשר בין הסעודה של אחשוורוש לבקתן בתרש, ששומע אותה מרדכי ומגלה לאסתר ומגלה לאחשוורוש וכן הלאה, וכך מתגלגלת לה מאירוע לאירוע בלתי קשור לכאורה, מגילה עד להצלתם של ישראל, ועד ונהפוכו שרשלטו היהודים המה בשונאיהם, וגאולה שלמה ליהודים לאחר כביכול גזירת כליה. אבל הקורא את המגילה ורואה כל פרט בפני עצמו, נראה שאין קשר ביניהם. אבל מכוון הדורות מראש, הקדוש ברוך הוא, כל דבר שנראה שאין בו קשר, הוא עוד גלגל בשעון, כשהם נפרדים ועדיין לא מחוברים ולא רואים את הרכבה, לא מבינים מה התכלית שתצא מכל זה. כך כל המאורעות שבמגילה, בלי הקשר שהמגילה נותנת להם, היינו חושבים כל מאורע על דבר בפני עצמו. באה המגילה ומראה לנו דבר מדהים, כיצד להסתכל על הבריאה ותופעותיה, לקשר עניין לעניין, למצוא את המכוון שבדברים. וכך כל מקרה יש לו מקור ושורש, והוא משמש חוליה בשרשרת ארוכה ומושלמת. כל המבוכה העולמית שאנו חיים בה היום, כל ההתגרויות של אומה באומה, כל מקרה ופגע, הכל מקושר זה בזה בכיוון לתכלית אחת. זהו רצון השם, המהווה ויוצר הכל כרצונו, לשם התכלית והמטרה שהיווה לו בעולמו. בספר דעת תבונות לרמח"ל מעריך בתחילת דבריו בעניין זה להכיר את ייחוד השם יתברך. וזה לשונו, שלא די שהוא מתברר לנו, אלא שחייבים אנחנו להשיב אל ליבנו הידיעה הזאת, לתקוע אותה בליבנו ביישוב גמור בלי שום פקפוק כלל. וידעת היום
בשבות אל לבביך, כי אדוני הוא האלוהים בשמיים ממעל ועל הארץ מתחת. אין עוד. ראו עתה כי אני הוא. נמצא שכל מה שמתברר לנו הוא רק ייחודו השלם. שכאשר נביט בהבטה עיונית על כל המעשים אשר נעשו תחת השמיים, נראה הילוך אחד שסובב והולך. והייתה מנוחתו רק גילוי האמת הזאת, שכל העולם ומלואו, וכל אשר נוכל להתבונן בו, הכל תלוי ועומד על עניין שלמות ייחודו של הקדוש ברוך הוא בעולמו. דבר זה חייבים אנחנו לתקוע בליבנו, רצון אחד מהווה ומסובב את הכל. כל מחשבה ודיבור, הכל אך ורק רצון השם. נכון, הבחירה ביד האדם לעשות כרצונו, אבל זה רק כלפי האדם. האדם עצמו יכול לבחור מה שהוא רוצה. אולם הליבה דאמת, הכל אך ורק רצון השם. רק רצון השם בסוף יוצא לפועל. כי רבות מחשבות בלב איש, ועצת השם היא תקום. ובורחות החיים להראש, כפיו, אומר לבטוח באדוני בכל לבבך, ולהאמין בהשגחתו הפרטית. ובזה תקיים בלבבך ייחוד השלם. וזה יסוד התורה כולה. לבטוח בשם בכל הלב, ולהאמין שאתה מושגח פרטית. התורה כולה באה להורות על ייחוד השם, ואין עוד מלבדו. עכשיו אנחנו קצת מבינים את הכיוון בפסוק. ידעת היום והשבות אל לבביך, כי אדוני הוא האלוהים בשמיים ממעל וארץ מתחת. אין עוד. לא רק נמצא שם ומכוון, אלא הכל זה רצונו יתברך לתכלית שהייתה מתחילה, נשתבשה בחטא אדם הראשון, ועכשיו אנו עושים כולנו את התיקון השלם עד ביד גואל צדק במהרה בימינו. אמן.